שמיים של חורף, כתבה ריקי זקן. בשמיים של חורף ענן מסתתר, גשם לבוא מתקרב ומבשר. הגשם יגיע בזמן, מבשר הענן, אחכה לו כאן. בשמיים של חורף נודדת ציפור, בורחת מן הקור. הלוואי וגם לי היו כנפיים, והייתי יכול לעוף אל הקיץ. החורף יעבור, הקיץ יחזור, ואיתו הציפור, הענן כעת אפור. ברקים ורעמים, גשם משמיים מביאים. ובלילות מטיילים שבלולים. ובחורשה נשגו הצטרובלים. בחוץ שמיים של חורף.